כפי שאתם ראיתם, הנושא של פינטק הוא רחב, עמוק, כל אחד מגדיר אחרת. בבוקר בהתחלה הדגישו את כל הנושא של ביטקוין ומטבעות הקריפטו. למעשה, הפינטק הוא הרבה הרבה מעבר למטבעות, הוא הרבה מעבר ל-P2P, וזה למעשה כולל את כל התיווך הפיננסי. אז תנו לי ללכת רגע למקורות, ורק להגדיר את הדברים, ותכף אני אגדיר גם את התפקיד של הפאנל. אני רוצה דווקא לקחת אתכם למאמר של מרטון, חתן פרס נובל בכלכלה מ-95, שדיבר על 6 פונקציות של תיווך פיננסי. ולמעשה אני חושב שצריך לדון על כל הנושא של פינטק בצורה הרבה יותר מסודרת לפי 6 הפונקציות האלה. הפונקציה הראשונה של תיווך פיננסי זה מערכת תשלומים לרכישת מוצרים ושירותים. ושמענו באמת מכמה מהדוברים על מערכות של תשלומים, העברת כספים. אז זאת פונקציה ראשונה. פונקציה שנייה זה מנגנון לגיוס כספים. אז מישהו הזכיר כך בחטף את הקראוד פאנדינג ואת כל הפלטפורמות להלוואות. לא דיברנו היום כמעט כלום על קראוד פאנדינג, שזה בהחלט אחד הדברים הדיסטרפטיב או דווקא החדשניים מבחינת גיוס כספים להשקעות. הנושא השלישי זה נושא של אמצעים לניהול אי-וודאות. רביעי, אמצעים להעברת מקורות על ציר הזמן ובין מיקומים שונים. דבר חמישי זה שיקוף מידע המאפשר הקצאת מקורות יעילה, הפרטו אופטימליות. והדבר השישי זה תמרוץ לאיסוף מידע מייעל את השוק. ופה בשני הדברים האחרונים זה הנושא של high frequency שגיטיטי הזכיר הבוקר, ועוד כל מיני שיטות מסחר ובורסות ופיצול בורסות שגם עליהם כמעט ולא דיברנו היום, שזה גם כן חלק מעולם הפינטק. למעשה צריך לשבץ את עולם הפינטק לפי 6 הפונקציות האלה, ולראות באיזה מידה זה משרת בנקים, מחליף בנקים, או שהוא אותו אלמנט של disruption. אז רק אני רוצה להגיד לגבי disruption, מציע לכם לבקר בניו יורק, בפעם הבאה שאתם שם, ללכת לחדרי המסחר של סיטי או מרי לינץ'. מי שהיה בחדרי המסחר רואה 4,000 מטר, כמה קומות, כל קומה 4,000 מטר, שעבדו בכל קומה אלפי סוחרים. אלפי סוחרים עד לפני 5 שנים. תבוא היום, אין אנשים, אין מחשבים, הכל, סליחה, קיימים המחשבים, אבל הם החליפו את האנשים והם לא שם. הם במרתף באיזשהו מקום. בקיצור, וול סטריט עבר תקופה של פיתורים בחמש שנים האחרונות, בשקט, אבל אלפי אנשים שנעלמו כיוון שהחליפו אותם המחשבים, כל הנושא של הברוקראז' עבר למחשבים, הרבה מהנושא של האדוויזרס, הוחלף על ידי הרובו אדוויזרס, שגם כן לא כל כך הוזכר, כל הנושא של הקצאת מקורות בהשקעות, עבר אוטומציה, כלומר כן רואים שינויים גדולים. עובדה אחת אני יכול להגיד לכם שמרי, לא מרי לינץ', גולדמן סאקס, היום מעסיק 30% מהעובדים שלו, הם בעלי תארים בהנדסה, מתמטיקה, סטטיסטיקה ולא מנהל עסקים. יש שינוי גם באופן הפעולה של אותם בנקים, בנקי השקעות הגדולים. מה שאני רוצה בכל זאת להדגיש גם בפאנל הזה, זה באמת איך ייראה עולם הפינטק, לא עכשיו, כולם דיברו על העולם עכשיו. אני חושב שמעניין לשמוע באמת מה יקרה, איך ייראה פני שוק ההון, פני הבנקאות, הברוקראז', ניהול השקעות, 5, 10, 20 שנה קדימה. אז יש לנו פה את דוד פסיק שהוא המומחה לנושא של נבואה ותחזיות הרבה שנים קדימה, אז באמת ביקשתי ממנו גם כן לדבר איך תראה הבנקאות עוד 5, 10 שנים. ובאמת השאלה כמה הטכנולוגיות שדיברנו עליהן הן טכנולוגיות מערערות, איך תראה הבנקאות, שוק ההון, מה יקרה למטבעות סוברנים,
תזכרו, יש למעלה מ-200 מטבעות סוברנים בעולם, שגם שם יש שאלה איך נקבע ערך של כל מטבע ומטבע, ואיך הם יהיו מול 1,300 מטבעות הקריפטו. ברור לכם, דרך אגב, ממה שגם דיוויד ירמק דיבר, שתהיה תחרות. הביטקוין היה הראשון, הוא לא יהיה האחרון. והתחרות רק תלך ותגבר, אין חסמי כניסה לתחום הזה של המטבעות. ולכן חלקו היחסי יורד, ומה יהיה שיווי המשקל עוד 5 שנים או 10 שנים? אני לא יודע, אני מקווה שיהיו כאלה בצוות שיוכלו, יהיו מוכנים להסתכן ולהגיד מה יקרה בעולם הקריפטו עוד 10 שנים. אני אתן תחזית שלי קצרה, ואני מבקש מכולם באמת לנסות לקצר. התחזית שלי קדימה, כמה שנים קדימה, זה מעבר לארנק אלקטרוני. דרך אגב, ארנק אלקטרוני זה לא דבר חדש. כבר בשנות ה-70 דיברו על זה. היה מאמץ גדול בטכניון בשנות ה-80 להכניס ארנק אלקטרוני. פישר בלק כתב על זה כבר בשנת 72 במאמר בתחום הבנקאות. מה יקרה לשוק, לעולם, שלא יהיה בו קש, שלא יהיה בו זמן? מה יקרה ל-M1, M2, לכמות הכסף, מה יהיה לתיאוריות המקרו-כלכלה? כלומר, יש פה המון השלכות ששווה לעשות עליהן פעם יום עיון בפני עצמם, אבל אין ספק שהטכנולוגיה היום והרצון בכל העולם זה לעבור לארנקים אלקטרוניים. שוודיה כבר עשתה את הצעד הכי גדול בעולם, אני חושב, בתחום הזה. שמענו היום על סין בצעדים גדולים, אבל אין ספק שהנושא של שימוש בכסף אמיתי ילך ויקטן ויעברו לארנקים אלקטרוניים ולכסף וירטואלי, ושם תתפתח תחרות בין המטבעות הסוברנים ומטבעות הקריפטו. זה דבר אחד שכנראה שיקרה. בתי השקעות, לפי דעתי, ואני אשמח לשמוע מיהודה בן אסייג על הנושא הזה גם כן, מאמצים יותר ויותר טכנולוגיות. כל דבר שהוא rule-based יעבור מחשוב, יעבור אוטומציה. כלומר, כל דבר שאפשר לעשות כללים, והכללים יכולים להיות לאו דווקא מודלים, אלא גם שימוש בביג דאטה, יעבור אוטומציה. ולכן בתי השקעות, כבר אנחנו רואים את זה בארצות הברית, בישראל פחות, יעבור שינוי מאוד מהותי במבנה התעסוקה, במבנה הייעוץ, במבנה הכלים הפיננסיים שישמשו אותנו. יהיו יותר ויותר מודלים התנהגותיים, פחות מודלים על הבלק שולס ועל המרקוביץ', הם היו הבסיס, בסיס נחמד וטוב, אבל העולם עובר למודלים התנהגותיים. כלומר, היום בגלל השימוש בביג דאטה, במסע נתונים עצום, לומדים מה עושים האחרים במצב דומה. אחרים שדומים לנו, איך הם מפצלים את ההשקעות, מה הם עושים, ונלמד מאחרים. וההמגמה היא באמת, ולכן זה גם משפיע על בתי ספר למנהל עסקים, שעוברים יותר ויותר למודלים התנהגותיים. בלוקצ'יין. בלוקצ'יין זה טכנולוגיה, זה באמת רק טכנולוגיה, אל תחברו את זה עם הביטקוין. הביטקוין משתמש בטכנולוגיה הזאת, אבל הבלוקצ'יין כן ישמש יותר ויותר, ועוד פעם אני מדבר על 5-10 שנים קדימה, לחוזים חכמים, בראש ובראשונה. חוזה חכם, דרך אגב, זה למשל חוזה ביטוח, שהנהג ישלם פרמיית ביטוח דינמית לפי כמות הקילומטרים שהוא נוסע, האזורים שהוא נוסע בהם, וההתנהגות שלו ברכב, כולל מהירות, כולל עצירות, כל המידע הזה היום זמין, ואפשר לקבוע פרמיית ביטוח על סמך ההתנהגות של הנהג ואופן הנסיעה שלו באופן דינמי. תחשבו איזה מודל יפה וחכם זה יהיה שמקטין את ה-co-subsidiation, את הסובסידיה הצולבת שקיימת היום, שהולכים על הממוצע. ובלוקצ'יין ישמש גם קהלים הרבה יותר קטנים. אחד הבעיות בביטקוין או בדברים אחרים, שברגע שעוברים לדברים גדולים מאוד, עם הרבה משתמשים, השימוש הוא, או היכולת, היא גדלה או קטנה אקספוננציאלית. ולכן היום מתלוננים שבביטקוין לוקח זמן לבצע פעולה שהולך וגדל, ככל שהרשת הולכת וגדלה.
אבל אין סיבה שבלוקצ'יין לא ישמש מערכות הרבה יותר קטנות, יותר מצומצמות, חוזה דו צדדי בין אחד לאחד ללא מסלקה מרכזית. ואני חושב שאלה חלק מהתחזיות שלי, אני אשמח לשמוע גם מחברי צוות את התחזיות שלהם. נתחיל מדודי בבלי מבנק ישראל, מהפיקוח על הבנקים. והשאלה, ואני אשב איתכם שם, השאלה היא באמת לגבי איך אתם רואים בפיקוח על הבנקים, איך אתם מתכוננים לעשור הקרוב, מעבר לדברים שאנחנו שומעים עליהם כבר שנעשים עכשיו. אהלן. אז קודם כל אנחנו באמת מאמינים בטכנולוגיה ובהזדמנויות האדירות שיש בטכנולוגיה לקידום הבנקאות, ולכן כבר רואים את המערכת הבנקאית מתחילה לאמץ את כל אותן טכנולוגיות שהוזכרו היום, אם זה משין לרנינג ובינה מלאכותית, ובעתיד אנחנו נראה גם IoT, API וכן הלאה וכן הלאה, אני לא ארחיב בהקשר הזה, אבל אנחנו כבר רואים את האימוץ של המערכת הבנקאית, ומתוך כוונה להתייעל מצד אחד, לשפר תהליכים, לשכלל בעצם את היכולות הפנימיות, ומצד שני באמת לאפשר ללקוחות לקבל שירותים בעלי ערך מוסף, שהם מעבר, נקרא לזה, לשירותים הפיננסיים הבסיסיים המסורתיים שקיבלנו בעבר, שראינו בעבר. עכשיו, זה משהו שכבר אנחנו רואים, ואנחנו מעריכים שזה מה שיקרה גם בשנים הקרובות. תחזית קשה לומר, אבל כן אפשר לדבר על תרחישים של מודלים בנקאיים בעתיד. תמיד. ואגב, לגמרי. ואגב, מבחינתנו, אנחנו, לנוכח בעצם כל השינוי כללי המשחק, בעיקר בגלל הטכנולוגיה, עולם הפינטק, שהולך ונרקם פה, אנחנו חושבים שהבנקים צריכים לעשות שינוי, בעצם חשיבה אסטרטגית לגבי המודלים העתידיים. וכבר אפשר לחשוב על מודלים או על תרחישים של אפשרויות למודלים עתידיים. למשל, בנקים שהם מה שנקרא נאו-בנק, בנקים רזים מבוססי אפליקציה בלבד, וזה כבר רואים את זה בעולם, וגם בארץ יש, אפשר לראות ניסיונות להקים גופים מהסוג הזה. בנקים מבוזרים, דיברת על אנבנדלינג או עולם שבעצם לוקחים את השירותים והופכים אותם לקומודיטיז, זה מה שיאפשר בסופו של דבר שהיא יצירת פלטפורמה שתציע שירותים על ידי שחקנים בעלי חוזקות, בעצם ניצול היתרון היחסי של כל פינטק ופינטק, זה בעולם המבוזר. שיתופי פעולה בין בנקים לבין פינטקים, בעולמות שבהם הבנקים בעצם יציעו, נקרא לזה איזשהם סט של מוצרים, כאשר הממשק מול הלקוחות יעשה באמצעות גופים טכנולוגיים, לא רק פינטק אגב, גם ביג-טק. אנחנו רואים את זה בעולמות התשלומים, בעולם של, למשל דוגמה של סמסונג פיי, אפל פיי וכן הלאה, שהם הולכים לעולמות האלו, ולא מן הנמנע שנראה גם גופים טכנולוגיים אחרים. מעבר לזה, עולם ה-P2P וכן הלאה, דובר על זה היום, אז זה כמובן גם איזשהו סוג של אפשרות לשיתוף פעולה. השאלה, הרי חלק גדול מהשדו בנקינג, חלק מהפינטק זה השדו בנקינג, בנקאות הצל. בנקאות הצל קמה בין השאר בגלל העודף רגולציה בבנקאות. השאלה איך בנק ישראל, איך אתה רואה את בנק ישראל מתייחס לשדו בנקינג, והאם זה, באיזה מידה זה יהיה disruption לבנקים? האם ינסו, האם הרגולציה תנסה להתחבר יותר לשדו בנקינג, או לחסל את השדו בנקינג לטובת הבנקים המסורתיים? כן, אז זה בהחלט אתגר משמעותי, מה שציינת כרגע. אני רק אגיד שאנחנו, שוב, לפחות בשנתיים האחרונות, פועלים להסרת חסמים כדי באמת לאפשר את הפעילות הבנקאית. והאתגר המרכזי שלנו, מעבר לשמירה על איזון, ליצור את האיזון בעצם בין יציבות להגנת הצרכן, קידום התחרות וכן הלאה, היא באמת איך להתמודד עם אותם סיכונים שנוצרים מהפחתת חסמי כניסה לאותם שחקנים ויצירת אקוסיסטם שהוא מאפשר לכולם לפעול. ואת זה כמובן אנחנו יכולים לעשות רק בשיתוף פעולה עם יתר הרגולטורים, זה שיתוף פעולה שהולך ומתהווה בתקופה האחרונה, ואני מקווה שילך ויגבר. כלומר, דבר אחד בטוח אתה אומר, תוך 10 שנים, הרגולטורים יתמזגו. זה לא אמרתי, זה כבר, יש פה מורכבויות אחרות, אבל בהחלט אני חושב שאנחנו צריכים לשאוף לשיתופי פעולה ולתת מענה. עלו פה סוגיות היום של פתיחת חשבונות לחברות פינטק וכן הלאה.
הסוגיות האלו הן תיפטרנה רק על ידי שיתוף פעולה בין כל הרגולטורים, אחרת אנחנו לא נתקדם. אני חושב שאנחנו בכיוון, אנחנו במקום טוב יותר מאשר שהיינו בעבר, ואני מקווה שאנחנו נמשיך. תודה רבה. יהודה בן אסיאג, מנכ"ל מנורה מבטחים, ותיק בשוק ההון, ורציתי באמת לשאול אותך איך ייראה פני שוק ההון, כל הנושא של הניהול ההשקעות בעשור הקרוב. אני אנסה להתייחס לזה, אבל רק מילה אחת. הייתי שותף בשבוע שעבר לפורום דווקא משותף של שלושת הרגולטורים, בנק ישראל, הרשות שוק ההון ורשות ניירות ערך, שעסקה בנושא הזה של הכסף הדיגיטלי, ולפחות לדברי בנק ישראל, אחרי הדיון בבלוקצ'יין ובביטקוין וכל המטבעות דיגיטליים, היא שאם הטכנולוגיה מספיק טובה, אז לא מן הנמנע שגם אנחנו נצטרף פה בארץ לארנק הדיגיטלי ולשקל הדיגיטלי שחושבים עליו, ולראות איך אפשר למצוא את הטכנולוגיה הזו ככלי כלכלי נוסף במערכת הפיננסית שלנו. אגב, שיתוף פעולה מעניין של שלושת הרגולטורים יושבים תחת מסביב אותו שולחן ודנים בסוגיה הזו ברצינות, ואני מקווה שהדיון הזה יימשך ויביא לפירות הטובים. לשאלה שלך, אין ספק שהטכנולוגיה נותנת את אותה כמעט בכל המישורים. בעברי חוויתי גם עבר בנקאי, גם בבתי השקעות וגם בחברת ביטוח שאותה אני מנהל היום, ואני יכול להעיד בכל הממשקים שיש צעדים מאוד מאוד דרמטיים למיכון התהליכים, לאוטומיזציה. לצערי, לא תמיד זה הולך בגלל התנגשות גם כן בין רגולציות לבין ניסיון לשמור על חיסיון המידע, שהוא קריטי בחלק מהמקרים. אבל גם העולם הפיננסי, גם העולם הביטוחי והעולם הבנקאי עוברים כברת דרך דרמטית, שאנחנו אולי לא יודעים לחוש אותה, כי אנחנו נמצאים בעיצומו של התהליך, אבל אין לי ספק שעוד שנה, שנתיים, חלק גדול מהפעילות הפיננסיות והביטוחיות שאנחנו עושים יראו לגמרי אחרת. אני יכול להעיד לפחות בגוף שאני מנהל, שהיום קרוב ל-60% מהטפסים שאנחנו משתמשים בהם מול העמיתים שלנו הם כבר דיגיטליים לגמרי. אין צורך לא להדפיס ולא למלא אותו בכתב יד, או אפילו לא על המחשב, זה מגיע בסלולר שלך, הנתונים המקוריים כבר שתולים בתוך הטופס הזה, אתה משלים את הנדרש, מבצע את הבחירה שלך בלחיצת כפתור, זה כבר נכנס למערכת ונקלט להמשך הפעולה. וזה העולם שילך והתקדם כמעט בכל המישורים. חסרים לנו ממשקים עם המערכות הבנקאיות, אני אתן לכם דוגמה, אנחנו עוסקים בעברות של אלפי פעולות יום-יום, כספיות דרך הבנקים, לצערי אנחנו לא מצליחים לקבל חיווי שיאשר שהכסף מגיע לאותו תז של בעל החשבון שאליו מיועד הכסף להגיע, ולבנקים שתי הסיבות שלהם, אנחנו כבר שנים מנסים לחלץ מהם את ההסכמה לאפשר לנו את האישור הדיגיטלי הזה, כי הוא זה שיאפשר העברה כספית, גם, אגב, גם בינינו, באופן מאובטח, מה שהיום לא קורה. בנוסף לכך, לקבל הסמכתאות דרך המערכת הבנקאית שיאפשרו לנו לעשות את ההתאמה הנדרשת באופן ממוכן ולא להידרש לבדיקות ידניות, זה גם כשל רציני. מערכות הבריאות, כדי לאפשר לנו לבצע חיתום רפואי מהיר, צריך להנגיש את הפרוטוקולים שהם עוד לא אחידים היום בין המוסדות הרפואיים בארץ, כדי לבצע ממשק דיגיטלי מהיר לחלק גדול מהפעולות שקרן פנסיה למשל או חברת ביטוח מבצעת בהליך כמעט יומיומי עם כל מי שניגש לבקש תביעה, אבל אנחנו מרגישים את האופק. עכשיו, בעל כורחנו, בלי להקים, בלי לקרוא לזה, בלי להשתמש בבאזוורד ואקוסיסטמים למיניהם, אצלי בחברה קמה למעשה מעבדה שלא מעט סטארט-אפים בתחום הזה מוצאים את הדרך להיכנס אליה, ולאט לאט לקדם תהליכים, מיכונים, דיגיטליים, גם פיננסים אקטואריים, ופה הביג דאטה בא לידי ביטוי גם אצלנו, ולנסות להעריך נכון סיכונים, גם ביטוחים וגם פיננסיים, על ידי שימוש וניתוח יותר מדויק של הנתונים שהיום המערכות הדיגיטליות מאפשרות לנו להשתמש בהם ולעשות את הדברים טוב יותר. האם בעשור הקרוב אתם תהיו תחרותיים יותר מול הבנקים? כלומר, ניסיון להחליף שירותים בנקאיים? אני חושב שגם אם נרצה, לא כל כך ייתנו לנו. אבל יש מיזוג של הרגולטורים. זה אתה אומר, אני לא בטוח שהם היו מסכימים על המיזוג הזה, אבל כן יכולה להיות ממשק הרבה יותר טוב, ואם הרגולטורים ירצו
לאפשר לכל תחום להיכנס לתחום השני, זה יכול לקרות כי המערכות הטכנולוגיות כבר יאפשרו את זה. האם לתת לבנקים למכור תוכניות ביטוח? אם הם רוצים רק למכור, אין לי בעיה, כל עוד אני המבטח. השאלה, מי באמת ישמש כגורם הביטוחי לביטוחים שימכרו על ידי הבנקים. אפשר לרבות בערוצי המכירה וההפצה של המוצרים האלה בכל דרך שהיא, עדיין חלק מהחסמים קיימים, מסלקת הבורסה למשל, לא מאפשרת לחברות הביטוח להפיץ קרנות נאמנות. זה היום יכול לעשות אך ורק על ידי בנקים, למשל. אז את זה, את החסמים האלה, אולי צריך קצת לפוגג כדי לאפשר, כמו שאתה רומז, אפשרות שסקטור אחד ייכנס לסקטור השני וינסה גם להיכנס לתחרות באותם עולמות של מוצרים. אז כן, אז אחרי ההרצאה שלי הייתה הרצאה של פרופסור דיוויד ירמק, ואם אני מאמינה לו, אז אנחנו לא נהיה, דודי, לא יהיו רגולטורים. לא, כנראה שטבע האדם והניסיון בכל זאת לנצל מצבים לטובתך תמיד ייצרו את הצורך כן לסטנדרטים, ולכן הרגולטורים יהיו שם. אני לא אחזור על מה שאמרתי בבוקר, אבל הרגולטורים יצטרכו להיראות אחרת, השיתוף בין הרגולטורים יצטרך להיראות אחרת. ה-DLT זה גם דרך לשתף מידע בין רגולטורים. יותר רגולטורים או פחות? יותר עובדים או פחות? אז אני חושבת שאין ספק שכמו כל מגזר, גם האופי וגם כמות העובדים, לטובה או לרעה, יש לזה גם השלכות מקרו-כלכליות קשות, יוחלף ויוקטן וישתנה בגלל טכנולוגיה. רובו-רגולציה? כן, כן, יש כבר היום רובו-רגולציה, לא רואים אותה, זה במרתפים. אבל חייבת להיות רגולציה, אולי תסתכל איתי אחרת, נשמע יותר על רגולציה של סטנדרטים של סייבר, של סטנדרטים של, אגב, גילוי עדיין הוא רלוונטי, ואתם שוכחים שגם בחוזים חכמים, מה קורה כשלא מסכימים? מי מנהל את הדיספיוט, איך הוא צריך להיות, איך הוא צריך להתנהל, ואיפה שיש דיספיוט יש עורכי דין, ואיפה שיש עורכי דין יש רגולטורים. אז זה בטוח. רק מילה קצרה על ה-high frequency trading. אז כן, גם במסחר, בדיון הראשון לפני כמה שנים, ב-high frequency trading, לפני 8-9 שנים, אני חושבת שזה היה דיון בינלאומי במסגרת היוסקו, ארגון רשויות ניירות ערך הבינלאומי, והגרמנים היו שם בעמדה מאוד תקיפה שצריך לעצור את זה ואי אפשר לאפשר להם וצריך לחסום אותם ולהעט אותם. היום מרבית המסחר הוא מסחר אלגוריתמי, אחוזים הולכים וגדלים זה מסחר של high frequency trading, בטח בעולם. הרבה מהמרקט קוולטי עומד על זה, ואנחנו עוד נבדוק, ראינו כבר מקרים שבהם המרקט קוולטי, שזה אומר הליקווידיטי, הדיסקאברי, הפרייס דיסקאברי, מושפע מהשחקנים האלה, וגם הם, אבל בסוף מאחורי כל אלגוריתם יש מי שכתב אותו, וגם שם תהיה רגולציה להתנהגות ומניפולציה במסחר. תודה רבה. נעבור ליונתן סוף מצ'אדו מ-JVP. JVP בשנים, לפחות בעשור הקודם, התמחתה במדיה דיגיטלית, בטעות נפלה על נושא סייבר ועשתה שם הרבה כסף, אז התמחתה יותר ויותר בסייבר, ועכשיו אני שמח לראות שאתה פה, כנראה שאתם בפינטק. אז אם אתה יכול להסביר מה הקריטריונים של קרן הון סיכון להיכנס לפינטק, איך אתם רואים את הפינטק קדימה. הייתה תלונה של עוזר השר שלא הבנתי אותה, וגם של היועץ הכלכלי, שכאילו הכל הולך לחול. אני לא מבין מה הבעיה, כיוון שלפי דעתי בסוף הכספים שנמכרים באקזיטים או בשכר עבודה נשאר פה בארץ, אבל נקודת מבט של קרן הון סיכון. אז קודם כל תודה על האירוח היום. לגבי הטעות וסייבר, נראה לי יש לי כמה קולגות שיהיה להם מה להגיד על הטעות הזאת.
אבל באמת אם נחזור לאיך שקרן הון סיכון מתנהגת לנתח את זה מסייבר לפינטק, אז ב-2010-2011 זיהו בקרן את, את עולם הסייבר כפוקוס שאנחנו רוצים להיכנס אליו. שני מהלכים עשינו אז, עשינו דאבל דאון על חברה שם בשם סייבר ארק, שחלקכם אולי מכירים, ומקביל זכינו במכרז של המדען הראשי, או הרשות החדשנות בימינו, להפעיל את הסייבר לאב שלנו בבאר שבע. אז זה מקביל ניסה ל-early stage ולהכפיל את המחויבות שלנו סייבר בחברות late stage. סייבר ארק הונפקה לימים 2014, הייתה הנפקה המוצלחת ביותר בנאסדק באותה שנה. ההחזר הכי גבוה למשקיע בודד VC בישראל אי פעם, just saying. אז הטעות הזאת הייתה, כן, לא טעות ודי מוצלחת, צריך הכל עבור הצוות. מאז אנחנו משקיע סייבר היותר משמעותי בישראל. לגבי פינטק, וכנסור הסייבר, השקעה מ-2001, ארניקס, חברה שלנו בעולם האינשורנס, שאני בטוח שחלק מהפאנל מכיר, גם הוא קרה ב-2001, השקעה שלנו ב-2003 אולי. אז לפני שפינטק היה פינטק, לפני שסייבר היה סייבר, נכנסנו לשם, מה שהשתנה אולי זה הבאזוורדס והאופן שבו אנחנו מגדירים את הדברים. ובהינתן הפוקוס בעולמות של אנטרפרייז סופטוור, סייבר וכולי, פינטק הוא אקסטנשן די טבעי. לעולמות האלו. משהו קטן לגבי לאיפה הכסף מגיע, מה שיותר עצוב בסיפור של העולם, אני מניח ההייטק הישראלי, זה גם כשקרן, זאת אומרת, סטארט-אפ עושה אקזיט, אז הכל שמח, עכשיו הכסף מתחלק בין בעלי המניות, אז המייסדים הם ישראלים, וגם כשהקרנות הישראליות, 99% מההון סיכון הישראלי ממומן ב-LP side על ידי גופים זרים. אז גם כשקרן ישראלית מרוויחה מהאקזיט, בסוף רוב הכסף יוצא החוץ על ה-LP שלנו, חברות כמו סיסקו, אליבאבא וכדומה, ודווקא לא לשוק הישראלי. אז גם כשזה נראה ישראלי זה חצי לא, וכאן אפשר לפתוח דיון צד על עולם המוסדיים הישראלים, למרות שאני בשנתיים האחרונות כן יש עלייה די משמעותית בהיקף הפעילות ההון סיכון שלהם. אולי רק להתחבר לשני דברים שנאמרו, ואולי זה יהיה טוב, הפאנל פה די מוצלח כדי להתייחס לזה, אם יהיה לזה זמן. עולם הפינטק, או שמיוצג פה יפה על ידי האינקמבנס, מרוויח מהרגולציה, כי הרגולציה תוקעת מסיבות טובות דרך אגב, את הסטארט-אפים מלרוץ יותר מהר מהם, כי צריך רישיון בנק, כי צריך כל מיני מגבלות שלא מאפשרות לרוץ. ומה שהיה נראה בהתחלה כרבולושן, גל של חברות שלכאורה בא ללנדינג קלאב שהוזכרה פה קודם להחליף את עולם הבנקאות, השתלב יפה ומאחוריו עולם הבנקאות תומך וקנה לביטוח עם מגוון של חברות. עולם הקריפטו קורנסיז, ואתה הזכרת את זה קודם, את הטרנד של הקראוד פאנדינג, לקח עולם של מימון סטארט-אפים או כל עולם אחר והותיר אותו די פרוץ. זאת אומרת, כדי להיות accredited investor, ממשקיע שמשקיע ב-VC, ניקח את ארוקראוד בתור דוגמה ל-crowdfunding, אז גם שם עושים איזשהו due diligence עבור המשקיעים. היום כל אחד יכול להשקיע בחברת סטארט-אפ, ולצערנו השימוש שנעשה בפלטפורמות כאלה הוא לא רק חיובי. והקצב שבו עולם הקריפטו-קורנסי משאיר כל מיני עולמות די פרוץ, הנוכחות החסרה של הרגולטור ושל מנגנונים, אז אם אני לא אומר ש-VC מתלונן שאין רגולציה, זה די אבסורד, אבל for the sake of it, מהצד הזה נראה משהו שיוצר חור שהולך לפגוע בהרבה אנשים בכספים שלהם, ובדיעבד עוד יזיק לעולם שלנו שאנחנו ניזונים מהשקעות כאלו. אתה מודאג. אני מה? מודאג. כן. כן, לא מודאג מדי, זאת אומרת, אני חושב שזה דברים שיתוקנו, אבל אני חושב שהעולם הזה של ה-ICO, שהוא כלי מדהים לממן באופן בינלאומי סטארט-אפ באפס זמן, דבר מאוד חיובי, אבל דווקא המאזנים ובלעים שכן קיים בעולם הפינטק המסורתי, ואני חושב בסוף מצילים את הפקדונות והחסרונות של כולנו, חסרים דווקא בעולם הזה. ההערכה היא שבערך 50% מה-ICO בעולם הם fraudulent. 50%? כן. זה המספר הכי נמוך ששמעתי. מה? זה המספר הכי נמוך ששמעתי עד עכשיו, כן. כמה אתה שמעת? יותר. מה? 90%, okay. טוב. וכשאתה קורא את ה-white papers ואתה רואה איך הדברים נראים מאחורי הקלעים, אז זה עושה מעין contamination הכלי, זאת אומרת, הכלי כשלעצמו אין בו פסול כמובן, הפוך, הוא כלי מדהים,
והיינו רוצים להשתמש בו, ואנחנו מסתכלים על זה באופן אקטיבי, ואם אני נראות איך זה יתפתח, ומה לחברים פה יש להגיד על הכלי הזה. אז נשמע אולי את לאה פסרמן מאונו, עורכת דין במקצועה כן, ש... כן, זהו, רציתי להגיד שגידית אמרה עורכי דין הסתכלה עליי, כן. כי אני באמת היוצאת דופן שאני משפטנית. אז עכשיו בדיוק הזמן לדבר על האספקטים המשפטיים, גם כן. של ה-ICOs ו... אז רציתי כן. לדבר על רגולציה באופן כללי, ואני חושבת שיש רגולציה, וגם כמו שכבר הזכירו בכנס, החברות הכי מעוניינות ברגולציה, כי זה חותמת כשרות, זה חותמת אמון. אלו חברות לא הקיימות, הגילדה. מה? הגילדה אוהבת רגולציה. כן, לא, לא, בעיקרון... לא, השאלה אם אלה מחוץ לגילדה אוהבים רגולציה. לא, לא, אני חושבת שזה קשור לגילדה. גם אני הייתי בדירקטוריון ובין המייסדים של BTB שאייל דיבר עליה, וישר אמרנו, בוא נפעל אנחנו להשית רגולציה, כי ברגע שחברה יכולה להגיד שהיא מפוקחת או היא תחת משהו, זה יוצר הרבה יותר אמון, אז קודם כל מהציבור. אז בהחלט החברות רוצות להיות מפוקחות. אפילו היה סיפור השנה ברשות ניירות ערך, שקרן הגשמה פרסמה בעיתונים שהיא מפוקחת על ידי רשות ניירות ערך, ורשות ניירות ערך אמרה להם, תורידו את זה. זאת אומרת שאנחנו רואים שזה בדיוק הפוך. המלחמה היא שהרגולטור אומר, אנחנו לא מוכנים שתכתבו את זה. אני חושבת שצריך רגולציה, אבל לפעמים יש לי תחושה, שהרגולטור דואג קודם יותר מדי לעצמו. רק להזכיר גם לנוכחים, שעד לפני 100 שנה העולם פעל בלי רגולטורים. הרגולציה זה תולדה של המשבר של 1929. לפני כן לא הייתה רגולציה בעולם, ואיכשהו העולם... לא, אבל אחת הסיבות באמת לרגולציות זה שאמרו, רגע, איך משיבים את האמון של המשקיעים לשוק ההון? נגיד שיש חוב... הוציאו את הג'יני מהבקבוק ולא מצליחים להחזיר אותו. לא, לא, אני חושבת שזה הפוך. אתה אומר, אוקיי, אז עכשיו יש חוק, ומה קרה, מה קרה לפני שר בן סוק? זה אומרו, אופס, יש עוד בעיה, אז יש חוקים, אבל הם לא מספיק טובים, אז בואו נחוקק חוק חדש, ואז אנשים יאמינו. השאלה שבאמת אני רוצה, זה הטרייד-אוף בין חוק ובין רגולציה. ואיך זה יראה בעשור הקרוב, הטרייד-אוף הזה? מה אתה מתכוון בין חוק לבין רגולציה? יכול להיות חוק קשוח שיכול להקטין את הצורך ברגולציה. שיכול מה? להקטין את הצורך ברגולציה. הרגולציה אומרת לכל אדם... אתה מדבר על אכיפה אולי, על אכיפה או החוק ורגולציה? כן, חוק שקובע, יש חוק חברות, והשאלה, סתם, אני, אם הרשות לניירות ערך צריכה לפקח... על חוק החברות או שבית המשפט. אז רשות ניירות ערך היא לא, חוק החברות הוא לא תחתיה חוק ניירות ערך. יש אכיפה, השאלה מה מידת האכיפה או האכיפה הפרטית. אז היום עם בית המשפט הכלכלי יש הרבה אכיפה פרטית, יש הרבה מאוד אכיפה. אבל אני אומרת, הקושי הוא, כשקודם כל, כמו שאמרו הבוקר, המחוקק לא מצליח להגיע מספיק מהר לחידושים שיש בתחום הפינטק. ישב כל הלילה ויצא בבוקר עם חוק, מה זה לא... וואו, לא, כבר אוקיי. לפני שנים באים לרבנו, אני פשוט יודעת גם מאופן אישי לרגולטור ואמרו, בבקשה תחוקקו, ובסופו של דבר זה גם אפשר לראות, לא דיברנו כל כך היום על מימון המונים, אבל יצא למשל שמימון המונים הוא תחת רשות ניירות ערך, והלוואות עמיתים, ה-P2P הוא תחת רשות שוק ההון, שני חוקים ששונים לחלוטין, כמו למשל, שאם אתה רוצה לקנות מניות בחברה דרך האינטרנט, אז מותר להשקיע רק 10,000 שקל בהנפקה, ונדמה לי 20,000 שקל בשנה. אבל אם אתה רוצה לתת הלוואה לאותה חברה, וזה יהיה דרך פלטפורמה של P2P, אז אין הגבלה ואפשר לתת מיליונים. אז אתה שואל, רגע, איך זה יכול להיות? לא הבנתי אם זה טוב או לא טוב לפי דברייך. לא, אני חושבת, א', אני חושבת שההגבלות של הסכומים הם לא טובים, אבל מעבר לא יכול להיות שיש כנראה חוסר שיתוף פעולה בין הרגולטורים שיוצא ש... לא, איזה חלק לא טוב? זה שמגבילים ל-10,000? או זה שלא מגבילים בהלוואות? אני חושבת ששניהם קודם כל לא טוב שיש כזה פער, כי לא יכול להיות ששני דברים שהם במהות אותו דבר, יצא שבגלל שכל אחד תחת רגולטור אחר או חקיקה אחרת... אז היית רוצה לעשות את הממוצע? לא, צריך לשבת ביחד, צריך לשבת ביחד ולחשוב מה הכי טוב, בטח לא סכומים של 10,000 שקל, או כמו שיש משקיעים מסווגים בחוקים אחרים שמגדירים מיהו המשקיע המסווג, יש, זה כבר חוק אחר שהוא גם תחת הרשות, צריכים לעשות איזו אינטגרציה, לא יכול להיות ש...
באופן מקרי, אם אתה נותן הלוואה ב-P2P, אז לא תהיה מוגבל, אם אתה רוצה לקנות מניה, תהיה מוגבל. הרגולטור הזה אוכף, על הרגולטור הזה לא אוכף, בזה יש פיקוח, על זה אין פיקוח, צריך לעבור למשהו שבאמת יאחד בין כל הדברים שהם דומים. אני לא רואה סיבה להבדלים האלה. לנסות להגיב קצת, או אני לא סנגר עכשיו על כל הזה, אבל אני רק אגיד, יש הבדלים. יש הבדלים, ראשית, יש הבדל בין אקוויטי לבין חוב לבין מניות. יש גם הבדלים באמת בין מה שנתפס בציבור, ואת דיברת על זה והחשיבות של זה, זה האמון. אני רק אגיד, תראו, יש מודלים בעולם, אפשר לקחת את המודל של ה-FSA באנגליה, שהיה רגולטור אחד, ואז קרה המשבר, ואז אמרו, אופס, רגולטור אחד לא עובד, בואו נפרק אותו חזרה, קודם היה כמה רגולטורים, אני חושבת שהמודל עצמו, אף אחד לא הגיע לאיזשהו מודל שהוא המודל המוצלח, מה שכן ברור זה שצריך להיות שיתוף פעולה, ואני רק ככה זורקת, במקום שקטן כמו ישראל, כשלכל רגולטור יש את המנדט שלו ואת מה שהוא צריך לדאוג לו, והרבה פעמים יש גם מתח בין הדברים, סתם ביני לבין דודי, פיקוח על הבנקים, זה יציבות בעיקר, רשות ניירות ערך זה בעיקר גילוי. עכשיו, כשיהיה רגולטור אחד, אז או שהוא יהיה מוטה יציבות, או שהוא יהיה מוטה גילוי, ולא בהכרח יהיה שיווי משקל ואיזונים וטיפול נכון בדברים. יש יתרונות גם לחלוקה, מה שבטוח אנחנו מסכימים שצריך להיות שיתוף פעולה וצריך לראות את כל הזה, לא שום דבר לא מושלם, ומתחת לכל זה גם יש עוד מערכת פוליטית שגם לה יש משמעות וגם היא מעצבת את המדיניות, אבל אני חושבת שכמו שהוזכר כבר קודם, אנחנו באמת במקום היום של הרבה הרבה יותר שיתוף, ושוב, כל מה שצריך לטפל בו נטפל. אגב, הגישה האמריקאית זה תחרות בין הרגולטורים. הגישה האמריקאית זה תחרות בין הרגולטורים. הם דנו מספר פעמים, למשל בין ה-CFTC וה... SEC, וההחלטה הייתה ממש לא למזג ביניהם. אני אנסה לדבר בשפה קצת שונה מאשר השפה שנשמעה פה כרגע. כדי לנסות לענות על השאלה הזו, מה הולך להתרחש בכל התחומים הללו יחד, צריך לזכור גם איך אנחנו עושים את זה. אז אחת הצורות לחשוב על סוגיות כאלה, זה בראש וראשונה, להיזהר מלעשות מה שאנחנו קוראים אקסטרפולציה לינארית. פחות או יותר מה שאני שמעתי כאן בפאנל עד עכשיו, זה אנשים לקחו את מה שהתרחש בשנה, שנתיים, שלוש האחרונות, והמשיכו אותו באיזושהי צורה. אנחנו יודעים היום בחקר העתיד, שזה דבר מאוד מסוכן לעשות אותו. כי התקפות הניבוי שלו היא ממש נמוכה. זה דבר אחד. איך עושים את זה על מנת שהמהימנות של מה שאני אומר תהיה יותר גבוהה? אחת הצורות לעשות את זה, זה מה שאנחנו קוראים, זה לזהות את ה-driving force, את הכוח שמניע את התחום הזה. יש כמה דרכים איך עושים את זה, אני לא ארחיב, אני חושב שאני מספיק שאני אומר כמה מילים על מה נדמה לי ה-driving force מאחורי כל הפינטק. נשארו לי 3 דקות. אני רואה את זה כאיזשהו סעיף של משהו הרבה יותר גדול שמתרחש בהיסטוריה של המין האנושי. זה לא מנותק ממשהו הרבה יותר גדול. אם אתם רוצים, זה בשום פנים ואופן לא מנותק, למשל, מהאביב הערבי. ואני אתן קצת הרחבה. המין האנושי, הייצור הזה, שהתודעה שלו רק עכשיו מתחילה להתעורר, להבין מה זה מערכות, עד לפני כ-100 שנה לא הבנו מערכות. אנחנו התנהלנו, כל אחד היו לו אינטרסים, כל אחד היו לו קשרים, כל אחד היו... פשוט כל מי שהיה בתהליכי ניהול או בתהליכי קבלת ההחלטות, התנהל עם חוש... או אם אתם רוצים, לכל היותר עם אידיאולוגיה. לא הבנה של מערכות. ברגע שהתחילו להיות משברים, והמשבר, הזכרת אותו, המשבר של 29, אז אנחנו כייצור תבוני התחלנו לשאול את השאלה, אם אנחנו יכולים לפתח מערכות ולנהל אותן בכלים
קצת יותר אובייקטיביים ולא סובייקטיביים, ובתהליך גם בנינו מוסדות שכל הזמן הסתכלו עלינו אם אנחנו עושים את זה טוב. הרגולטור, אוקיי? 100 שנה עברו, ועשינו מהלך בלתי רגיל בהתפתחות הזו, אבל אנחנו הגענו כנראה לנקודה שאנחנו כבר עוסקים בה לא מעט, והיא האם בכלל המבנה הזה של מדינת הלאום הגיע לסופו, או הגיע לשלבים יותר מתפתחים שלו, ומה הם השלבים הבאים. אז התחום הזה של פינטק הוא חלק מאותה מהפכות שאנחנו עוברים. יש פה בסוף המאה ה-20, תחילת המאה ה-21, תחושה הולכת וגוברת בכל רחבי העולם, שהמוסדות, התהליכים, הארגונים שבנינו לאורך המאה ה-20, לא יעילים, וזה מה שכולם חושבים שזה הדבר, ה-driving force הכי חשוב, אני חושב שהוא דווקא המשני, הוא לא הראשי. אנשים מרגישים שיש מורכבות גבוהה מאוד, סיבוכיות גבוהה מאוד שיצרנו, בגלל הניסיון לבנות על ארגונים יותר יעילים וכן הלאה, ויותר מבוקרים וכן הלאה. והמערכת כמערכת מחפשת לעבור את השלב, לעבור את האבולוציה לשלב הבא שלה, והוא ניסיון לפשט ככל שניתן את מה שבנינו במאה ה-20, וזה הלך והסתבך לנו והפך להיות יותר ויותר ויותר מסובך. אנחנו נמצאים באותו קטע בתהליך האבולוציוני הזה, שבו אנחנו חושבים שהטכנולוגיה תפשט. ודאי וודאי תייעל, וכולנו מקווים שהיא גם תוזיל, יש ויכוחים גדולים אם זה מוזיל. אוקיי? זה אמנם מוזיל כוח אדם, אבל מעלה עלויות אחרות שאנחנו לפעמים, רוב המקרים, מרבית הארגונים אפילו לא מודעים אליהם בהתחלה. החל מחשמל וחלה במשפטנים, שצריכים גם לבדוק שגם המערכת לא טיפול, הממוחשבת כרגע. לכן, אם הייתי צריך לסכם את מה שאמרתי וניסיתי לעשות את זה בפשטות, אנחנו מציעים באיזשהו תהליך מאוד ארוך של התפתחות, אפשר לזהות את השלבים. אנחנו נמצאים בשלב שבו אנחנו מנסים לפשט את הסיבוכיות שגרמנו לאורך 80 שנה של המאה ה-20, אבל לעניות דעתי אנחנו לא מעריכים נכונה את השלב שבו אנחנו נזהה שזה לא מפשט, אלא שזה הופך, עושה את הארגונים, את המערכות שלנו הרבה יותר מסובכים. ושם אנחנו, הערכתי, אנחנו לקראת מה שאנחנו קוראים מהפכה שתייצר את המקפצה. בדרך כלל המהפכה מתרחשת אחר משבר גדול מאוד שבו המערכות קורסות. ונגמר לי הזמן. סיבכת אותנו. מה שיכולתי. יהיו בנקים עוד 20 שנה? לא. מה יהיה במקומם? מערכת אחרת. אנחנו נקרא לזה משהו אחר. תחשוב גם על קופת חיסכון. כן, כמו ש... זה אותו מושג, תחשוב, מערכת החינוך. נמשיך לקרוא לזה בית ספר? בית ספר, מי ישתמש בספר? רגולטורים. רגולטורים? אני חושב שרגולטורים... מה, נקרא לזה בית קינדל? מה? אנחנו נמשיך להשתמש באותם מושגים. כי המין האנושי לוקח לו המון זמן עד שהוא משנה את המושגים שלו, אבל מאחורי הקלעים זה משהו אחר. תחשבו, טבח של היום, בהגדרת התפקיד, זה לא טבח של לפני 50 שנה. הידע שלו שונה. שף, הוא שף. כן, הוא שף, הוא יפיוף, כן. 5 דקות, אמרתי משהו. דבר אחד אפשר להסכים, עוד 20 שנה נעבור ל4 ימי עבודה בשבוע? כן. הרבה מאוד מדינות יעברו. הרבה מאוד מדינות יעברו, והסיבה העיקרית היא שזה חלק מהמהפך אחר שאנחנו עוברים, שבסך הכל, שוב, עוד משפט, יש לי עוד חצי דקה, כן? תוחלת החיים. לא, הפינטק זה משהו, מחלק משהו הרבה יותר גדול. לפני כ-100 שנה, 100% מהיצורים החיים עבדו ממתי שיכלו להרים אבן עד אשר ממש לא יכלו להרים את הראש. ואז הרגענו את המאה ה-20 בדרך כזו ש-60%, 65% עובדים, 35% אנחנו תומכים בהם. זה חולים, זה נזקקים, זה
אני יודע מה, גמלאים, לא חשוב. אנחנו נכנסים לישורת נוספת, שבה 40% יעבדו, ו-60% יהיו נתמכים. הרבה מאוד אנשים, לא נתמכים במובן שנתמכים של המאה ה-20, אבל במבנה אחר, ולכן הפינטק הוא חלק ממשהו הרבה יותר גדול, שאנחנו בעצם מארגנים את עצמנו אחרת. זה לא רק שאנחנו מייעלים את עצמנו. יש פן של יעילות, אבל זה לא רק זה. זה ממש מהפכות, וצריך לזכור תמיד עוד דבר. בדרך כלל, כל מה שקשור לטכנולוגיות, לאורך כל ההיסטוריה של המין האנושי, מי שפיתח את הטכנולוגיות האלה היו מהפכנים. אפילו המחשב שאתם ואני מכירים, זה מהפכנים. הם אחר כך בשנות ה-60 עזבו את הרחובות והלכו לסיליקון ואלי לפתח בשבילנו את האייפון ואת שאר הדברים. יש פה מהפכנות מאוד עמוקה שהיא יוצאת כנגד ממסדים, יוצאת כנגד ארגונים, יוצאת כנגד שיטות ניהול. זה לא רק כנגד פוליטיקאים. ואנחנו חלק מזה. והדמוגרפיה של הקטנת הילודה, איך היא תשפיע על הפינטק? זה ודאי, זה על מנת לייעל את זה, אבל זה הסעיפים, מה שנקרא, רחוקים שעוזרים או שתומכים במגמה. תזכור, מה שניסיתי לומר בדקות הקטנות שלי, זה המושג שנקרא driving force. ה-driving force שאנחנו כרגע מזהים, זו מהפכנות עמוקה מאוד, שהיא מאוד דמוקרטית. פעם מהפכנים היו אנשים בודדים, היום הרבה מאוד אנשים. אתה רואה את המילניאל כמהפכנים או כבטלנים? לא, אנחנו כבר לא מדברים על מילניאלס. זה כבר לא מילניאלס. מילניאלס דווקא אלה שמרנים. הם רוצים לשמר את מה שקיים, רק לייעל אותו ולתקן את מה שהתקלקל. אנחנו מדברים כבר על הדבר הבא שבא אחר המילניאלס. דרך אגב, אנשים שזורקים סתם מילניאלס. מילניאלס זה הדור הרביעי במחזור של בערך 80 שנה, ותמיד אחריו מתחילים שוב את המחזור. המילניאלס הוא הדור הרביעי במחזור הקודם. זאת אומרת, הוא הסיומת של משהו שהתחיל כבר לפני כ-80 שנה, אפילו 90 שנה. להגיד, המילניאלס זה העתיד, זה לא נכון, המילניאלס זה לא העתיד. וואו, סיבכתם עוד יותר. טוב, אדון מנהל, יורם, יש לנו זמן לשתי שאלות? שאלות לפאנל. עמדנו בזמנים, שים לב, חסכנו 10 דקות, כן. כן, שאלה. הזכירו את השקל הדיגיטלי. כן, אז בעצם הנושא הזה של הנפקה על ידי בנק מרכזי, הנושא הזה בהחלט בבחינה, הוקם צוות בתוך בנק ישראל שבודק את זה. אנחנו רואים בעולם שבוחנים את זה, אנחנו מנסים ללמוד ולהבין את ההיתכנות של זה, אבל זה ממש בבחינה הראשונית. נושא נוסף אגב, זה בכלל הנושא של רכישה ומחירה באמצעות הנכסים, מה שנקרא פיאט, של מטבעות קריפטוגרפיים על ידי לקוחות הבנקים, וזה גם נושא שהוא בבחינה על ידינו, אנחנו נשאלים הרבה, ואני חושב שגם אתמול היה דיון בוועדת הכספים, זה אתמול שלשום, והנושא הזה, זה גם נושא שנבחן על ידינו. הנושא הראשון, אני חושב שאנחנו רק לומדים את זה בשלב הזה. קריפטוקורנסיז? הייתי חושב שזה יותר דומה להשקעה נדלן. לא, כאילו אג"ח ממשלתי יותר מאשר בקריפטוקורנסיז, אם כי, אם אתה מסתכל על ההשקעות של נגיד פרד וילסון, בעורך השם של החברה שהיא בעצם קרן גידור לקריפטוקורנסיז, אז אני מניח שקרנות כאלו שאנחנו רואים כבר את הראשונות שבהם, שאני מניח שה-IRR שלהם כרגע נראה נהדר, למרות הנפילה של אתמול, ישקיעו בטח בכאלו כנכסי הבסיס, אני מניח שרוב התיק יושקע בהם ככל שיונפקו. אבל הון סיכון זה, אומנם הסיכון מילת מפתח, אבל זה לא הימורים, עדיין לא. שאלה אחרונה. יורם, אתה רוצה... זהו? יש שם בסוף שם, כן. שאלה,
לא, אבל לא שומעים. כסף, לא? מה מניע את המטבעות הדיגיטליים? מאחורי הקריפטו-קורנסי. נכון, הקריפטו-קורנסי, לא הדיגיטלי. שני דברים שונים. אוקיי. ממה שאני מבין, שוב, אני חושב שאנחנו בשלב מוקדם באמת מלהבין את הכוח שמניע של זה, אבל מה שאני מבין עד כה, זה יצר הרסני של המערכת. שמשתלט ופורץ. אנחנו יודעים שכל מערכת, אם את שמה לב, השיח שלי הוא שיח של חקר מערכות. כי ככה אני מנסה להבין תהליכים ולא רק מנסה לעשות להם אקסטרפולציות. בדרך כלל, מערכת בשלב מסוים, כשהיא מורכבת מדי, מסובכת מדי, יש חלקים מתוכה שרוצים להרוס אותה. וזה מה שאני מזהה שם. כמובן, התפקיד של שאר החלקים במערכת זה לעשות אדפטציה, לקחת את זה, לנקות, לעשות את זה פילטרים ולזהות את התבן מהמוץ ואז המערכת יוצאת הרבה יותר מחוסנת. זה מה שמערכת חיה כל הזמן עושה. עכשיו, איך היא עושה את החיסון הזה, זה לא תפקיד רק של רגולטורים. זה תפקיד של כולנו, של משקיעים ושל רגולטורים ושל כולנו. זה חייב להיות תבונת המונים. אחת הבעיות הקשות של התהליכים הללו, שזה כרגע מואץ מאוד. תוך שנה העסק משתגע. ואז, כיוון שהוא משתגע, אז הוא יכול גם לצאת מכלל שליטה לחלוטין. בבקשה. אני אתן לך גישה פילוסופית אחרת. בדרך כלל המניעים שאני מכיר, זה כסף, כוח או השפעה, או שילוב של הדברים האלה. דוד, אני לא יודע איזה יצר הרסני גורם למהפכות טלטלות האלה. אני מכיר את השאיפה לקדם את חשבון הבנק שלך, את ההשפעה שלך ואת העוצמה שלך. אלה הדברים שמניעים כרגע. עכשיו אתה פשוט יותר מדי זמן בתוך מערכות. עם כל הכבוד. אתה יותר מדי זמן רואה כסף, אתה יותר מדי זמן רואה bottom line. אתה לא רואה את החבר'ה שבאמת פיתחו את הקריפטו-קורנסי. לא, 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 לא. מי שפיתח את זה, זה מהפכנים שעכשיו נמצאים בכלא. המטרה שלהם הייתה להרוס את החברה. שלא יהיה לך ספק, הם גם אומרים את זה במפורש. כן, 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 אבל לא כוח, לא כוח במובן זה של שליטה. הם לא רוצים לשלוט, הם לא רוצים שום תפקיד. הם רוצים שהמערכת תהרס.